תודה שאתם איתנו, אנחנו בתוכנית מיוחדת שמוקדשת לצעירים וצעירות שמתמודדים ומתמודדות עם מחלת הסרטן, הם חלק מהקהילה של חל הסרטן. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על עוד רובד שלא מדובר מספיק, כשמדובר במחלת הסרטן, גם כשמסתיימים הטיפולים בהצלחה והחולה מוגדר כמבריא, הסרטן בעצם לא עוזב עבור רבים מהמחלימים, דווקא השלב הזה של החזרה לשגרה הוא הכי מורכב וקשה, ואחד הפתרונות שמציעים למבריאים בעמותת חל הסרטן, ומיזם חלס בטבע או חלס סטריט. מסע שמחלימים. מסעות שמחלימים במדבר או במקומות יותר אורבניים. יושבים איתנו כאן דבר ראשון יאיר כהן. ולי פרלמן. אנחנו מפסיכולוגית קלינית, מנחה את מסעות הריטריט של חלס, מתמודדת עם סרטן השד. יאיר הוא סטודנט לפסיכולוגיה וקוגניציה, החלים מסרטן עם שם מסובך. אוסטוסרקומה, סרטן עצם. סרטן עצם ו... לא צפרו לנו בעצם, כי דיברנו פה על עבודה, ודיברנו על מיניות מקודם, ודיברנו על ילדים, ובעצם השלב שכולם רוצים להגיע אליו זה השלב של ההחלמה, ואז יש קשיים חדשים מסתבר. נכון. צפרו לנו. ההחלמה, בסופו של דבר אנחנו מסיימים את הטיפולים, ניתוחים, כימותרפיה, כל אחד אחת מה המסע שלהם, ומגיעים לאיזשהו שלב שלכאורה הכל בסדר, הגוף החלים או לא החלים, אבל גם הגוף יש לו איזשהו שיקום מאוד מאוד ארוך שצריך לעבור אחרי שהם מוגדרים כמחלימים, אבל בעיקר הנפש, ובעיקר שצעירים, שאנחנו צעירים והאישיות שלנו עדיין לא הכי בנויה כמו שצריך, הכי חזקה, שאר האנשים סביבנו לא, עדיין אין להם פרופורציות לאירועים בסדר גודל הזה. ואנחנו מוצאים את עצמנו די לבד, עם איזושהי חוויה... אתה בן כמה היום? היום אני בן 27. 27, אתה בחור צעיר, מה זה תחילת החיים? תחילת החיים, חליתי... זאת אומרת, מסביב לא כל כך מבינים אותך. עכשיו כבר יותר, אבל שוב, חליתי סביב גיל 22, 23, סוף קורס קצינים. היית בקורס קצינים כשגילית את זה? קצת אחרי, שוב. בעצם אתה אומר, קורס קצינים, בן אדם ככה... בחור צעיר שאומר עצמו, אני חזק, אני מתמודד, החיים, אני נלחם בהם, ליטרלי, ופתאום המסע משתנה. כן, מבן אדם שמאמין במה שלא הולך בכוח, הולך בעוד יותר כוח, מבינים שלא משנה כמה כוח ניתן פה, צריך לחכות ולקוות שיהיה בסדר. חיכית המון זמן בין ההחלמה לבין זה שפנית למיזם הזה? המון, כן. ספר לנו רגע. כמעט 5 שנים. ספר לנו רגע, מה הייתה חוויית ההחלמה שהייתה הכי בעצם מורכבת עבורך? הכי מורכב זה יהיה קשה לענות, היום המון דברים מורכבים. Mm-hmm. אני שוב חושב שבאמת המעבר מגבר מאוד צעיר, חזק, אסרטיבי, כיוון מאוד ספציפי בחיים, המעבר לבן אדם עם איזושהי מוגבלות פיזית שיש לי ברגל מאז, איזשהו משבר נפשי מאוד קשה שלא כל כך הייתי מודע לעומקים של משברים נפשיים לפני. משהו שם מאוד היה מורכב במעבר על לקבל, על להיפרד מהאדם שהייתי ולקבל את האדם החדש. הצטרפת למסעות האלה, צריך להגיד. כן, אפשר לומר שבעצם היית בן אדם קצין כזה חזק, אומר בכוח, ואז היית חולה, שבזמן המחלה הכל מאוד מוגדר מה צריך לעשות, ואז כשהברית, בעצם היית צריך להוליד את האדם החדש, שהוא לא אותו אחד שהיה, ופה נתקלת ב... הישן שאומר הכל בכוח, והחדש שאומר, יש לי מורכבויות שהישן לא מקבל. הישן לא מקבל, צריך ללמוד לעבוד איתם. כן, זה איזשהו תהליך... מה נתן לך המפגש הזה במסע עם האנשים שהם בעצם מבינים בדיוק על מה אתה מדבר, כשאתה מספר? כמו שדיברתי מקודם, שאמרתי, האנשים מסביב לא כל כך מבינים, זה יוצר איזושהי חוויית ניכור אולי משאר המציאות, איזושהי חוויה שלי, יש איזה תיק על הגב, שלאנשים סביבי אין. אני עברתי משהו שאנשים סביבי לא כל כך יכולים להבין, ופתאום אני מגיע למקום, והסיפור שלי הוא... אתה מובן. הוא לא מיוחד, הוא רגיל, הכל בסדר, אחי, אתה בסדר. אתה רגיל, וואנס אנחנו חווים את הרגשה של הכל בסדר, המוח כשניה מתחבר רגע לנקודה הזאת של הנה, אני יכול להיות רגיל, אני לא צריך להרגיש כל הזמן. זה כאילו חלב חשוב בהחלמה, נכון? לי, אני רואה, את מעניינת, את מכירה, את מלווה את המסע. אני משלבת כאילו גם את התגובות שלכם, אני מרגישה שזה ממש, אתם ממש מבינים. את בעצם, את עושה את החלס, חלס ריטריט, חלס בטבע, את אומרת, כולם מבינים, אני חושבת שהוא חווית את החוויה הזאת במאוד מאוד מאוד, צורה מאוד אינטנסיבית,
לכולנו יש את המקומות שבהם אנחנו מרגישים לא מובנים, לא שייכים, שאנחנו אחרים. פשוט זה מאוד חידד את כל המציאות הזאת. מה את רואה שם במפגשים עם החבר'ה האלה? אני רואה, אנחנו בעצם חלס הרי, זה קבוצה שהיא מגיל 18 עד 44. אז יש באמת את הצעירים יותר, בני ה-20, שהם ממש ככה לחלוט בסביבות גיל ה-20, זה ממש משבר נורא גדול, זה איזשהו גיל של מעבר מתלות לעצמאות, ופתאום אתה נזרק חזרה להורים, וכל החברים שלך ממשיכים באיזשהו מסלול, צבא, אוניברסיטה, זוגיות, ואתה פשוט מוסעת החוצה מהמסלול, ורואה את כולם הולכים במסלול, ואתה פשוט כזה מין חכו לי, תנו לי להיכנס שם, ואני בכלל לא אותו דבר. ואחרי הסמטרית הזה, מה הוא נותן במיוחד לתהליך הזה? אני חושבת שבסך הכל, אם תסתכלי באוכלוסייה, אחוז הצעירים שחולים במחלה הוא מאוד מאוד נמוך. זאת אומרת, הסיכוי שאת בחיים הפרטיים שלך תפגשי מישהו בן גילך, בן 20, שחולה במחלה הזאת, הוא באמת, באמת נמוך. ובחל הסרטן אתה פתאום מגיע לכל מיני יוזמות וכל מיני קבוצות ותהליכים פסיכולוגיים, נפשיים, עמוקים, עם אנשים שהם ממש בדיוק כמוך, ואין לזה שני, כאילו אין מקום אחר שאתה יכול לשבת עם מישהו שהוא בן גילך, ובאמת לדבר, שניכם מתעסקים באותם שאלות, שניכם לא מבינים פתאום איך בגיל 20 צריך לחשוב על הוריות, על להקפיא, או כן יהיה לי, או פונדקאות, או מוות, או חיים. והחיבור לטבע נותן משהו מיוחד לכל החיבור הזה בין קבוצת השווים? לגמרי. אז אני חושבת שיש כל מיני מיזמים בחלס. מה שמיוחד במסעות ובריטריט, זה בעצם שקבוצה של בערך 15 חבר'ה, באותו שלב, באותה התמודדות, נפגשים במקום מבודד מהרעשים החיצוניים. זאת אומרת, אפילו אם את הולכת לקבוצת תמיכה, את הולכת, עוברת סשן, אבל את חוזרת לרעשים. את יוצאת לטבע, מה שקורה בכאן ועכשיו זה מה שחשוב. זה בעצם חיבור יותר עמוק, שיח יותר עמוק. אבל גם ההגנות, כאילו במקום כזה להיפתח ולסגור, אז פה בתוך הטבע, שלושה ימים משנים ביחד, מבשלים ביחד, אתה מגיע לעומקים שאתה לא יכול להגיע אחרת בשלושה ימים של שיח. מה גם שהטבע הוא מעצמו איזה משהו שבמחקרים הרים אפילו שהוא מרפא. נכון. וגם אנחנו עושים מסלולים, אז כל הדיבור שהיה לכם קודם על הדימוי גוף ו... מסוגלות ומיניות, זאת אומרת, אתה פוגש איזשהו חיבור אחר עם הגוף, זה עושה עבודה מאוד מאוד עמוקה. את גם מלווה וגם מחלימה. אני גם מנחה, ואני גם בעצמי מחלימה מתמודדת, אני כזה תמיד על הקו, וגם אנחנו יצרנו את החל הסטריט, שנורא חשוב לי להגיד עליו כמה דברים, שבעצם ראינו שלמסעות מהמדבר יותר קל לחבר'ה היותר בוגרים של חלס, בני השלושים, ארבעים, שהם טיפה יותר עצמאים, ויש להם את הרכב, אין להם בעיה לנסוע עכשיו למדבר ולהיזרק, וקלטנו שהצעירים פחות נרשמים. אז עשיתם להם סטריט שזה... אז עשינו להם התאמה, עשינו הנגשה לצעירים, והלכנו הכי מפנק והכי בגדול, ויש להם עכשיו ריטריט שזה שלושה ימים במלון בתל אביב על הים, מלא סדנאות שכל הסדנאות, חברי קהילה אחרים מעבירים אותם, מעגלי שיח סופר עמוקים, יוגה, גוף, והכל באתר חל הסרטן אפשר למצוא את כל הפרטים. ובעיקר אני שומעת שכל אחד מהדברים שמתפתחים ושאתם עושים למען הקהילה, זה דברים שמתוך הקהילה אתם מאתרים צורך או מאתרים צורך שלא נענה, ופשוט מייצרים עבורו תוכניות, וזה פשוט מדהים לשמוע. אני חושבת שחלס יודעים לעשות מהתרומות דברים מדהימים. אני חושבת שאנחנו פה ביום התרמה, וזה חשוב להגיד שהמיזמים האלה הם באמת, הם הכל פרי של תרומות, הם מתקיימים כמה פעמים בשנה בזכות תרומות, וזה מדהים. בלי תרומות אי אפשר... הרמתנו להנחתה. הרמתנו להנחתה, אנחנו מזכירים שאנחנו ביום התרמה, ואם אתם רוצים ויכולים, אתם מוזמנים לתרום בכל האמצעים שמופיעים עכשיו על המסך, ואנחנו רוצים לתת לכם הרבה מאוד כוח. ובריאות. להמשיך בעשייה שלכם, ובריאות טובה. תודה רבה. יש לי הרגשה שאתה יכול להגיד לקצין ההוא שהיית, שאתה היום לוחם הרבה יותר גדול, חכם, ו... ומעמיק. תמסור לו ממני. אני מסכימה איתך. תודה לשניכם. אנחנו עוברים לצד השני של השולחן. סוג...